אתם איתנו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו כאן עם שאלות לעם, לא לסוקרים, לא למתווכים ולא לפרשנים. אנחנו רוצים לשמוע מה העם חושב. והפעם, שאלה פשוטה, מי הייתם רוצים לראות בפוליטיקה כרגע שלא נמצא עכשיו בפוליטיקה? מי שאתם הייתם מקווים שהוא ייכנס לפוליטיקה ואולי אז תצביעו לו ואתם רואים בו איש נכון, ישר, חשוב, מאמן, מישהו שכרגע לא נמצא שם אבל בלבכם הייתם רוצים לראות אותו שם. מין מחשבה עתידית שכזו, משאל לב קטן. אז בואו נתחיל משאל עם עכשיו, הנה זה בא. ואנחנו נתחיל עם דוד הצדיק, מה שלומך? ברוך השם. אתה באת מהקניות, אני לא רוצה להפריע לך הרבה זמן. תשמע, כרגע עוזבים את הפוליטיקה הרבה מאוד אנשים. שמעתי שניסנקורן עזב את הפוליטיקה. אנחנו יודעים שעזבו את זה גם אנשים אחרים, לא פרץ, ועוד הרבה גדולים שהיו אותנו. אבל אנחנו רוצים לשאול אותך שאלה הפוכה. מי היית רוצה שיהיה בפוליטיקה שעדיין לא נמצא שם, שהיית רוצה לראות אותו שם ככה, מוביל איזה משהו, ואז היית אולי מצביע עבורו? אני 10 שנים בכנסת, בכל 17 ועדות הכנסת. יש חקיקות שהעברתי של שמי בכל ספר חוקים של מדינת ישראל. הרבה חוקים חברתיים. אני קמתי את הארגונים החברתיים בכנסת. אני יושב ראש ודובר הארגונים החברתיים בכנסת. השתתפתי בלמעלה מ-6,000 דיונים בכל 17 ועדות הכנסת. קצת אתה מציע את עצמך, אני רואה. אני מציע, הצעתי את עצמי להמון חברי כנסת לשתף. הבעיה שיש חוק ש... מגביל וחוסם כל אחד במדינה הזאת שרוצה... אם היית יכול, אתה היית האיש שאתה ממליץ עליו. אני הייתי ממליץ קודם כל... על עצמך. על עצמי לבנות את ארמון דוד המלך על פי הזוהר. אני מוביל את עולם הזוהר. אני עושה את המניין היחידי בעולם על פי הזוהר בכותל כל בוקר. וואו. לעומת 100 מניינים שהגיעו היום של קבלה בירושלים, לפני 10 שנים היה 5-6 מניינים, זה הגיע כבר לקרוב ל-100 מניינים היום. על פי העולם הקבלה, ובעולם הזוהר אני היחידי שעושה את זה. אני נמצא גם עם עניין המקובלים בתוך מנהרות הכותל, אבל הם הקבוצה המובילה ביותר מתוך כל הקבוצות של הקבלה, ואני... אני מצביע לך. על פי הזוהר, צריך לבנות את ארמון דוד המלך. ניסיתי לשתף איתי ולערב איתי חברי כנסת, שרים, כל 10 שנים שאני בכנסת, וחלק שמו יד, חלק לא שמו יד, חלק לא... זה לא התמסמס ולא כל כך שמו יד, ואני לא אתפלא עם כל השנתיים האלה שאנחנו מקבלים בכנסת, 4 פעמים בחירות וקורונה שנה, 3 שנים, כנסת מושבתת, קרוב לוודאי, יש סיכוי מאוד רציני שזה יכול להיות שזה בגלל זה, כי הקדוש ברוך הוא, כולם בוכים, גם הכנסת, גם הציבור בארץ בוכים, הכנסת הזה השקר הכי גדול שבעולם, וגם החבר הכנסת והשרים אומרים את זה, אבל בשושושו, כי הם פוחדים מהאתיקה של הכנסת. בגלל שלא בנו את דוד המלך. ארמון דוד המלך על פי הזוהר חובה. זה דבר בסיסי לפני שנקבל את בית המקדש מהקדוש ברוך הוא מהשמיים שיוריד לנו. אתה מציע את עצמך בקיצור, שורה תחתונה. אני מציע את עצמי בנושא הזה. בנושא הזה אני מציע את עצמי. הצעתי להמון חברי כנסת, לשרים, לכל מי שצריך כאן. מי שלא שם יד לצערי, לדעתי הדבר הזה יתמסמס. יש לך עוד מישהו שאתה יכול להמליץ לי עליו שאני יכול לדבר איתו חוץ ממך? אני חושב שכל הנושאים החברתיים הם נושאים חשובים מאוד. זה הנושא של העם. מי יכול לנהל את זה טוב? הנושא של העם. תראה... יש לך מישהו איזושהי דמות שאני יכול להצביע בשבילה? אני נכנסתי לכנסת מה... לא אתה, מישהו אחר. אני נכנסתי לכנסת מהמחאה של 2011. אני בכנסת הצעקתי. לי הציעו להיות חבר כנסת ושר לפני סתיו שפיר וציק שמולי, שאני הייתי מביא אותם לכנסת. הייתי גם איתם במעלים של כל הארץ. אז יש לך מישהו עוד נוסף שאתה להגיד לחוץ מעצמך? אני לא יודע, זה דבר שצריך לראות מי שיזרום בכיוון הזה של ארמון דוד המלך, אני חושב ששם הם יהיו. תודה רבה לך, אמרת דברים מאוד מאוד חשובים. כן. שלום לך אדוני, מה שלומך? תודה רבה. שמך בישראל? דוד אדוי. גם אתה דוד, גם הוא דוד. תשמע, יש לך איזה דמות שאתה היית רוצה להיות בפוליטיקה, שהיא כרגע לא נמצאת בפוליטיקה, והיית רוצה שהיא תהיה שם? לא, חוץ מביבי נתניהו. לא צריך אף אחד. אף אחד. כי אם יש אותו, אז לא צריך אף אחד. כן. הוא מספיק לך על הכל. כן, הוא דואג לכל, גם לקשישים, גם לאזרחים, גם לנכים. דואג לעצמאים, דואג לסחיבים. הוא כבר נמצא, אני רוצה מישהו שלא נמצא. מישהו לא נמצא זה רק משיח בן דוד. אתה ממליץ לב שהוא יהיה בפנים, משיח. אנחנו מתפללים שיבוא כבר המשיח יגאל אותנו. אמן. אז משיח או ביבי? בית המקדש. אז זהו משיח או ביבי?
הרב יצחק כדורי והרב מלובביץ' זכר צדיק לברכה, בירכו את ביבי נתניהו, אמרו יהיה ראש ממשלה עד שיבוא המשיח. אמן. טוב, נמשיך, תודה רבה לך. מה שלומך יקרה? אל תעשה לי ככה, אל תעשה לי, איך קוראים לך? אני... תזכיר לי את שמך. אני... תזכיר לי את שמך. מיסטר אייט. אייט, תקשיב, מי היית רוצה בפוליטיקה שכרגע לא נמצא בפוליטיקה והיית רוצה שהוא יהיה שם? אני. אז תגיד, למה אתה? כי אני חושב שהייתי קצת עושה סדר יותר במדינה הזאת. אני חושב. הבעיה היא שאני לא רוצה להתעסק עם זה משתי סיבות. אחת, שאני רוצה את השקט והשלווה שלי. בדיוק, שגרו אותך כל היום אתה צריך את זה. הדבר השני זה שיצטרכו כל הזמן להטריד אותי. אתה רוצה את השקט שלך? כן. אז אם אתה לא רוצה... אני בזה איתך, אז אם אתה לא רוצה, אז מי כן? למשל, אם אתה מציע לי למשל, עליך שאתה, אם אתה רוצה להיכנס לאיזה מפלגה, הייתי ממליץ לך שתיכנס עם ביבי. ביבי עובד טוב, אה? ביבי, אני חושב שעובד יותר מדי טוב, אנשים לא יודעים להעריך את זה, אבל בבוא הזמן, בבוא הזמן, גם ילמדו ויקראו עליו מי היה ביבי נתניהו. לא יודעים, לא יודעים. עדיין הם לא יודעים, עדיין לא ירד להם הסימון. תגיד לי, אבל אתה יש לך איזה שם לתת לי חוץ ממך וביבי? כן. נו. יש לי פה, אדוני. דוד, כבר דיברתי איתו. דוד, דיברת איתו? כן, הוא רוצה גם להיות. דוד הוא יועץ שלנו בנושא... אני יודע, אבל חוץ מדוד ודוד המלך. את משה. נו, תן לי איזה שם ככה. פרשת השבת, למדת? בטח, יתרו עכשיו יש לנו... מתי, השבת יתרו? כן, השבת יתרו. זה השבת שלנו, אתה טוניסאי? עשרת דיברות, בטח. מאיפה אתה, מאיזה טוניסאי? אני מרמת אביב. לא, אבל איפה נולדת, ההורים שלך? ברחוב שמעוני. שמעוני זה בסדר, אני שואל. אתה בתוניס? אני, יש לי קשר, יש לי חברים. לא, אני נולדתי שם. כל הכבוד, לא רואים עליך דווקא. לא רואים. נראה לי דווקא אדם רגיל. אתה נראה לי רגיל, נורמלי. לא, מאמין לך. אז מה, תן לי שם כבר. בוא אני אגיד לך, כרגע אני לא הייתי ממליץ על שום שם. חוץ מביבי. חוץ מדבר אחד שאני נורא כועס, שאני מקווה ש... מה שמו זה שעזב את הליכוד? גדעון סער. אתה בעד סער? אני חושב שגדעון סער צריך לזרוק אותו ולא להתייחס למה שהוא מדבר. עד כדי כך. כי הוא לא עשה כלום והוא לא יודע לעשות כלום. ואני מקווה שאנשים לא ישמעו את הסיפורים שלו שהוא משמיע כל הזמן מכל הזדמנות בטלוויזיה. לא בונה עליו. לא שבונה עליו, אני מקווה גם שלא יספרו אותו בבחירות כדי שהוא יתחיל קצת להתאזן ולהבין איפה שהוא היה. הבנתי. טוב, כן, בבקשה. על השאלה ששאלת, במי להמליץ, על מי חושבים להמליץ יותר טוב, למה אני אומר לך שהייתי, ניסיתי להגיד כמקדמה את מה שהייתי בניסיון שלי בכנסת 10 שנים, מה שמפריע שאני מוביל התנגדות קשה לנושא הזה, החוק של מימון המפלגות. הוא חוסם את כל האפשרות של החוק שאומר כל אחד יכול לבחור ולהיבחר, זכות בחירה לכל אדם במדינה, זה לא יכול לקרות בגלל שטייקונים, ומממנים מדינות זרות, ויכול להיות אויבים שלנו אפילו, מממנים את ה... בפרצה שהשאירו בחוק מימון המפלגות, לממן את כל הקמפיין, את כל הפרסומים של הקמפיינים, שרק מי שבלק ממון, ואחר כך צריכים להחזיר להם את הכספים, אף אחד לא עושה את זה בחינם. מיליארדים כאן נשבר, אז לכן אף, לשאלה שלך, במי לבחור, במי היינו רוצים לראות, יש הרבה טובים שהם לא יבואו בגלל המחסום הזה. נכון, נכון. שרק המחסום הכספי, רק למי שיש ממון, רק הם יכולים. רק הם יכולים, רק בעלי ממון יכולים, ולבוא לשים את הבובות שלהם, לקנות כיסא בכנסת, וזה הבעיה. קיבלנו, מאמין לך. אני מסכים איתכם, תודה רבה. Moshe, you have a person that you want to bring to the politica? Do I a person that I want? Yeah, in the politic. Do I like? You like, but not. It's not now in politica. Yeah, like a new one. Oh, somebody new. New, yeah. Okay. Maybe me. I don't know. Oh. I'm an honest guy. Honest. And there's not, I don't know, there's too many honest politicians. And you know to speak English. I speak English. But Bibi also knows to be English. Bibi also. Perfect. Listen, Bibi. Even better than you. Okay. Bibi is not, has been a great prime minister for 10 years. I love the guy. He might not be so honest, but it's okay. But you don't know yet. You don't know yet. Right. We don't know. Okay. We don't know. So, so you want yourself? No, not really. I like my life the way it is. I think anybody that's prime minister, you're never going to sleep.
24 hours a day, just worrying. You also speak English? Yeah. So ask him the question. Who do you want to be? What is your name? My name is Yehuda. Yehuda. I'm a BB man. You're a BB man? I'm a BB. Yeah. I like Naftali Bennett also. But like he's in the politics now. I want someone that are in the stage now, in the theater. Right. Well, I'd vote for Trump if he was president. Oh, Donald Trump, maybe. Bring him here. This is a good idea, Donald Trump. You want Donald Trump to be in the politic, in our politic? Yes, sir. Oh. Yeah, this is great for us. He was great for us. He was great for America also. Ever for the United States. So maybe Trump is a good name, huh? Could be. Maybe Trump. See, we're over 65, so we're too late to be in this country. Thank you. Okay. They saved your life. Trump is a good idea. In this life, you got to be 80 before you can be a politician. We're too young. Okay. Thank you very much, guys. Thank you very much. Ma shlomech, gvirti? Hello. Shmech b'Yisrael? I speak English. What is your name? Barney. What? Barney. Patya. Patya. Batya. Like Batya. Like Batyam. No, Batya. No, Batya. You have a person that you want to bring to the politic? Yeah, I want to bring back President Trump. For the whole world. No, to our politics. I like BB still. BB's good. I think BB's BB's already there. We want someone that are not there. Maybe you do, but I think he's done a great job. I think we have peace with nations we never thought we would. I think that we have a vaccine. We have a vaccine. I don't know if it's working, but we have a vaccine. We have so many good things happening. But there's been, so less. I've lived here for a long time. No, my Hebrew is terrible, so I'd rather speak in English. You speak great English. Yeah, English. You speak good like Bibi. But now, yeah. Better than Bibi. I wish I could speak Hebrew like he does. But I have to say, something, we haven't had terrorist attack. It's been very, very quiet. If anybody's noticed the last 4 years, I lived through the Intifada. I know what it was like. I live here in Yerushalayim. And I could tell you, it's been quiet. It's been wonderful. We're making peace with all these nations. And why Jews in America and Jews here, too, would want to change anything? I think we're doing just fine. Okay, but you don't have one name to bring, to give me? One name that you want to see in the politic now, but you don't see him? Karen Glick. Karen Glick? Yeah. This is a good name. Okay. Why she? Because I think she's very intelligent and bright, and I think she has clarity, and she knows what she's talking about. And she, every time I read her things, I think that she's always 100% right. Yeah, this is a nice, right name. Interesting name. Very good. Thank you very much. I also like Uzi Landau. Uzi Landau, also. Uzi Landau, yeah. Okay, nice. No, it's... What can I say? Okay, thank you. Where are you recording this? For us. It's only for... I want to see it when I come home. I see this, all the... What I shooting to my wife. Okay. She like the... She want to see... She want to see... She I just want to say one thing. One thing. Last week. I got over it in a day and a half. I took hydroxycortisone, zinc, and erythromycin. It worked like that. And why they aren't giving it to everybody here and why they won't let you get it, I don't know, because it saves lives. Yeah. Right. So... Thank you very much, Batya. Okay. You are very nice. Nice to meet you. Thank you very much. It's a great to... אני רוצה להעביר את השידור לפרסומות, כי אני רוצה לראות מה אמרתי. אין לי מושג מה היא ענתה וכו', אבל קרן גליק, שמענו טראמפ, שמענו פה כל מיני שמות מעניינים, אבל זה לא מספיק לנו. אנחנו רוצים עוד שמות שאתם רוצים לראות בפוליטיקה, שלא נמצאים כרגע בפוליטיקה, אבל קודם פרסומות, ואז נחזור ונשאל ונלקט לכם עוד שמות, ונעשה כמה חזרות באנגלית. חזרנו לכם משאלה, ואנחנו עם אברהם. כן, בבקשה. אתה מדבר אנגלית או עברית או צרפתית? אנגלית, עברית, ואתה עברית שלי יותר טוב, אז בואו נדבר עברית. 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 תקשיב, אנחנו רוצים לשאול אותך, אם יש לך איזה שם שכרגע לא נמצא בפוליטיקה, איזה בן אדם, שאתה רוצה, שהיית חולם שהוא יגיע לפוליטיקה שתוכל להצביע עבורו. אדם שהערכים של מדינת ישראל יהיו הכי חשובים לו בדיוק, בעצם, בדיוק. זה הדעה שלי. בדיוק, מי זה? אדם שמה שיהיה חשוב לו, לא הוא עצמו, לא הסביבה בדיוק, שלו, בדיוק. ולא האינטרס האישי שסובבים אותו ואותו, אלא רק מי? מדינת ישראל, מה שטוב למדינת יפה. ישראל בעצם. יפה, תן לי שם כזה, תן לי אדם כזה.
קשה לי, אני הייתי מקבל את בנט במובן מסוים. הוא בפוליטיקה, אני צריך מי שלא נמצא כרגע בפוליטיקה. מישהו שהיה בעבר. לא, לא בעבר, גם לא היה בכלל. שאתה רוצה, אבל תשמע, אחד אמר לי פה טראמפ, אתה יודע, זה רעיון, הרבה עוד. קשה לי לעלות מישהו באופן אישי מה... איזה אומן שאתה אוהב אולי, איזה זמר. זה איש רוח, משורר. הייתי לוקח את יורם גאון אם הוא היה במובן מסוים, יש לו משהו ברוגע שהוא מקרין והמבט כלפי מדינת ישראל, שהוא הרבה פחות מה שכלפיו אישית, אלא כלפי המדינה. זה יכול להתאים לי. כמובן, עם דעות אידיאולוגיות שונות, אני קצת יותר אמצע, יותר לכיוון זה. אבל הוא נראה לך אישיות שיכולה להתאים לפוליטיקה, שאתה רוצה לראות בפוליטיקה. בהחלט, יורם ו... אפילו עוד כמה זמרים ישנים, מה שנקרא, אוהבי ארץ ישראל. מי? כמו דוגמה, למרות שהוא קצת יותר קיצוני בדעות האידיאולוגיות, גידיגו ועוד כמה. אנשים שמקרינים בעצם אמינות, רוגע ואכפתיות במדינה. ולא לקחת את העניינים רק לעניינים האישיים שלהם. טוב, בסדר גמור, תודה רבה לך, יקירי. עצור, מה שלומך, יקירי? ברוך השם, הרב. שמך בישראל? מאיר. מאיר, אתה מאיר את פניי. איזה דמות פרק? שהיית רוצה להיות בפוליטיקה היום, שהיא כרגע לא בפוליטיקה, והיית שמח אם היא תגיע לשם? איזה דמות, לא עולה לי בראש כרגע. אנשים אמרו, דונלד טראמפ, יורם גאון. לנשיא המדינה? לא, דווקא לפוליטיקה, לאו דווקא לנשיא, יותר ככה, שיכנסו לאיזה מפלגה. לא עולה לי בראש, אבל מה שיש, מספיק טובים. תן דוגמה. ליכוד ו... מפלגה שלטונית שתעלה ו... אוקיי, שתבוא לליכוד, איזה דמות חדשה שתבוא לליכוד. דמות חדשה. שאתה מעריך אותה, שאתה חושב שיש בה איזה משהו ערכי שהיית שמח אם הייתה מגיעה לליכוד או לכל מפלגה. אני לא... איך איזה מישהו? לא, כרגע... אתה אוהב, שאתה מעריך? אני אוהב את ביבי. לא, הוא כבר... מי לא? אבל הוא כבר בא בתוך הפוליטיקה, לחפש מישהו שלא בפוליטיקה. יש שם אנשים מספיק טובים, כן. לא צריך להחליף, אבל יש מספיק, לא צריך עוד. יש מספיק טובים, בליכוד, תמיד, זה מפלגה. אתה רוצה להציע את עצמך אולי? תציע את עצמך. הרבה הציעו את עצמם. את מי? את עצמם, תציע את עצמך. עצמי, לא, אני ניטרלי, אני תומך מבחוץ. אתה לא רוצה להיכנס לפוליטיקה? לא. בשליחויות. תהיה שליח, מה הבעיה? שליח תוך כדי שאתה חבר כנסת. אני שליח של הקדוש ברוך הוא. היי, תראה, כיפה עפה לי מרוב השמחה. טוב, תודה רבה, מאיר. אמרת הרבה דברים. כל טוב, כל טוב, בהצלחה. שמך בישראל? יוסי. יוסי, שאלה קטנה. יש מישהו בפה... שוקי. שוקי שנייה. שוקי שנייה. או, שוקי, שוקי. כן. שוקי, שוקי, אתה שומע אותי? כן. זה עודד מנשה מערוץ 20, מה שלומך? מה לא נעשה? אני פה ליד החבר שלך, יוסי, שאלה שאני רוצה לשאול את כולם, האם אתה, יש איזה דמות שהיית רוצה שתגיע לפוליטיקה שכרגע לא נמצאת בפוליטיקה, והיית שמח אם היא הייתה עוברת לתחום הפוליטי? זה יוסי, יוסי. אני הייתי מביא את ראש ממשלת ניו זילנד. למה? או! איך הוא אומר? שכחת השם. השם שלה, אני לא זוכר. אבל למה? תנמד. היא הייתה עוזרת לנו מאוד פה. שהיא תבוא לפה ותהיה בפוליטיקה ראש ממשלה של ניו זילנד. לגמרי. באמת טובה. ממש, חבל על הזמן. היית שם אותה בפוליטיקה. טוב, היא גם נראית טוב. לא מצד דוגמניות. לא, בלי קשר. אנחנו לא חושבים דוגמניות. שוקי, רגע! שוקי, מה אתה אומר ראש ממשלת ניו זילנד? מה הוא אומר? מה? יכולה לעזור פה יפה. דבר יותר חזק, אני לא שומע. לא, לא שומעים אותך, מה אתה אומר? אני אומר, יכולה לעזור מאוד עם מה שיוצא שם בניו זילנד, וואלה, היינו שמחים לקבל אותה פה אצלנו. הוא היה שמח לקבל אותה גם. גם, ראש ממשלת ניו זילנד היא האישיות שהיית רוצה שתגיע לפוליטיקה שלנו? היא נראה לנו היום. הכי מתאימה, למה? כי היא יודעת לנהל. היא יודעת לנהל כמו שצריך. כל הכבוד לאישה שהיא מנהלת את זה כמו שצריך. ישראלית שהיית רוצה לראות את זה? כאילו, שהיית רוצה שתגיע לפוליטיקה, איזה סופר, איזה זמר, איזה מישהו? כולם אותו דבר מבחינתי. ברגע שהם נכנסים לפוליטיקה... מתלכלכים. הם שוכחים מה נכון ומה לא נכון. אין לך מישהו כזאת, מישהו כזה שאתה רוצה שיכנס לפוליטיקה הישראלית? כרגע לא, לא עולה לי שום שם מיוחד. אולי איזה אומן, איזה אישיות. מה אתה אומר, עודד מנשה כראש ממשלה? לא, אני לא, אני לא, אני לא, אני לא. מה אתה אומר? שוקי. שוקי, אתה בעד? אתה יכול להתאים בול. למה?
כי וואלה, אם אני חושב עליך, אתה יכול להתאים. אתה העלית את האפשרות הזו, אבל היא אפשרות טובה. אני איתך. אתה יודע מה, זה אחלה הצעה. תודה רבה לך, יקירי. הרג אותי כלב! הרג אותי כלב! לא, שאלה קטנה, שאלה אחת. איך קוראים לך? גוני. גוני? אחלה גון. תקשיבי גוני, רגע, שנייה, גוני, דקה. יש איזה דמות פוליטית, או לא, שכרגע לא נמצאת בפוליטיקה, שהיית רוצה שתגיע לפוליטיקה, שכרגע לא נמצאת שם, והיית שמחה אם היא תהיה בפוליטיקה, שתוכל להצביע עבורה? כן, ביונסה. איי, זה שם הבאת, ביונסה, ביונסה. למה ביונסה? כי היא המלכה, היא הכי טובה בעולם. משהו ישראלי יותר רגיוני? שרית חדד. כן, בא לך שרית חדד? כולם חרות, אין לי מה. לא, אבל איזה דמות שאולי את אומרת שאם הייתה בפוליטיקה היה יותר טוב, איזה דמות שאת מעריכה, ערכית. לא יודעת, לא. סורי. אין לך משהו כזה? לא ז'אנר. לא, אין לך איזה אישיות, לא. איזה סופר, איזה משורר? לא, אמרתי לך ביונסה. ביונסה הכי טוב. אני אגיד לך את האמת, אני כבר לא מאמין לאף אחד. אז אני אומר, תביא לי מישהו שלא נמצא שם, שהיית רוצה להאמין לו. אין לי מישהו כזה בראש. אין לך משורר, ספורטאי, זמר, אומן, איש רוח, אב. לא משהו שעולה לי בראש. אף אחד? אף אחד לא עולה לי בראש. אף אחד, אתה לא רגיל נגד עיניך, אז מישהו ככה, אתה היית שמח שיהיה בפוליטיקה? לא, אני לא מרגיש שאף אחד יכול לייצג אותנו ואותי בתור עצמאי במיוחד, ואני חושב שגם... אף אחד? גם כל מי שנכנס לפוליטיקה, בסופו של דבר, גם כמו שאומרים במילה לא נאותה, מתלכלך, או שיש לו אינטרסנטים שהם לא בשבילנו. בקיצור, אין אף אחד שאתה רוצה לראות שם. אין אף אחד. אולי אותך. אותי? אותך. היי! אתה חושב שאני יכול להיות פוליטיקאי טוב? אני כן, אני חושב שתוכל לייצג אותנו בכבוד. היית מצביע בשבילי? למה לא, באהבה. כן? אם תבוא אליי לכוס קפה ללמעלה, כן. מה זה כוס קפה? מה זה כוס קפה למעלה? כוס קפה, תסביר לי את האג'נדה שלך, ואז נמשיך. יש לי סיכוי, תומר. יש. בוא'נה, זה אחלה שם הבאת. תודה רבה. תודה רבה, כל הכבוד. בסלומך, שאלה קטנה, שאלה קטנה. שמך בישראל? נדב. נדב, שאני יכול לגשת שנייה? יש איזה דמות שהיא לוקחת לא בפוליטיקה, שהיית שמח שתגיע לפוליטיקה? נדב. איזה דמות שמה? שכרגע לא בפוליטיקה, אבל היית שמח שהייתה עוברת לפוליטיקה ואז לא היית מצביע עבורה. לא יודע, אין לי מישהו כזה. איזה אומן, שחקן, משורר, ספורטאי, תסריטאי, איש הגות, רוח. שאתה רוצה להצביע עבורה? אין לי מישהו כזה. מנהיג צבא, רמטכ"ל. אין לי. רמטכ"ל. לא. אף אחד. לא. אין לך דמות שאתה מעריך שאתה רוצה להגיע לפוליטיקה? לא. אוקיי, איך ממשיך? חיים, יש לך איזה דמות שאתה רוצה שתגיד לפוליטיקה שכרגע לא בפוליטיקה והיית שמח להצביע עבורה? הוא נפטר לפני 41 שנים. מי? מרשל טיטו. אותו היית, הוא הדמות? כן. מרשל טיטו? כן. אין לך איזה משהו יותר ככה עכשווי מ-2021? לא. מה, אתה חי לפני 40 שנה? כן, מה, לא רע לי. לא רע לך? לא. אתה נראה לי מאושר. תודה רבה לך. מה שמך בישראל? דנה, יש איזה דמות שכרגע לא נמצא בפוליטיקה, היית שמחה אבל שהיא תגיע לפוליטיקה, שתוכלי להצביע עבורה, שאת סומכת עליה, שאת אוהבת אותה? וואו. מעריכה אותה? האמת? שלא, לא עולה לי. אף דמות משורר, אתה יודע, איזה מישהו, איזה מנהיג, איזה רמטכ"ל, איזה ספורטאי, איזה איש הגות, שחקן? לא עולה לי כרגע, אבל אני בטוחה שיש. בוא נחשוב, בוא נחשוב, בוא נלך בתחום, אולי, גדי אייזנקוט, פעם אמרו גדי אייזנקוט. גדי. למה, רמטכ"ל לשעבר? אולי ציפי לבני שתחזור. לא. איזה אומן שאת אוהבת. כן, אני חושבת, התקלת אותי. אז תחשבי, אני אזדקן, אני באתי... לא, תגידי, לא, אני באתי צעיר לרעיון הזה והגעתי לזקן. מה, תני לי מישהו רציני. וואו. ציפי שביט, לא. ציפי שביט נהדר. לא, מה, בפוליטיקה? לא, הלוואי, אבל תגידי מה שאת רוצה. כן, אני חושבת, רגע. תעבור אליהם בינתיים, אני אחזור. לא, הם לא מדברים, רק את היחידה, דנה, שחשובה לי כרגע. וואו. את היחידה שחשובה לי כרגע. סבבה. נו, שם. רגע, חושבת. הייתי מחיה מהמתים, אבל אי אפשר. משהו, איזה אומן מהחיים, איזה... אומן בפוליטיקה? למה לא? הגיע מלכת טלוויזיה לפוליטיקה. לא, באמת. אתה יודע מה? מי, נו? לא יודעת, תביא דובה לגליקמן. דובה לגליקמן, זה יופי של רעיון! נכון? איזה רעיון? דובה לי, אני קוראת לך, תבוא.
כן, למה דווקא הוא? למה הוא? למה הוא? טוב, אני צוחק. דנה, תודה רבה לך. אמרת דברים מאוד עמוקים ויפים ו... טוב, בסדר. יכול להיות. ניסית. יכול להיות. ניסית. אני ניסיתי לחשוב אם יעלה לי, יחזור אליי. אם תחזרי אליי. בינתיים אנחנו נעשה את הסידור לכם, אנחנו נעשה פה שקלול של כל השמות שקיבלנו, ונראה מי קיבל הכי הרבה קולות, ונגיד לכם מי היה השם שכאן ירושלים מעדיפים, שאולי יגיע לפוליטיקה, ואז אולי הם מצביעים עבורו מעברון ומיד חוזרים. אתם איתנו, ערוץ 20, משאל העם, אנחנו בפעם שלנו שאלה מאוד מיוחדת. מי הייתם רוצים לראות בפוליטיקה? שכרגע לא נמצאת בפוליטיקה, והייתם שמחים שהדמות הזאת תהיה בפוליטיקה. אמרו פה הרבה מאוד שמות, חלקם לא כך ריאליים, וחלקם כן, זרקו את שמו של טראמפ, זרקו את שמו של יורם גאון, אפילו את שמי, ביונסה. אבל דבר אחד חזר עצמו הכי הרבה. הרבה אנשים הציעו את עצמם, וזה השם הגדול, או זה הרוב, שכל אחד ששאלת אותו מי היית רוצה לראות בפוליטיקה, הם אמרו, אנחנו רוצים לראות את עצמנו. וזה הרוב. רוב האנשים אומרים, אם אני הייתי בפוליטיקה, זה היה נראה אחרת. זה הרוב, וכל אחד מציע את עצמו, אבל כמובן שבסוף זה לא הכרחי, כנראה שלא נשאר עם השמות הידועים שנמצאים כרגע, עם בנט וביבי וכל החברים האחרים. אין פה איזה שם חדש מרנין ריאלי, אז בואו נחזור למה שקיים, אז שבוע מחר נהיה עם שאלות חדשות, משאלם חדש, ערוץ 20.